סיינו, אשן אקליט, הדיס שלי באנגלית, הוורס שלי באנגלית. לך זיחה אפילו הרבה יותר המילים שלי, כמו סכינים חודרו לך ללב, אלכסנדר סרצ'וק, שמעת את הדמות עכשיו. You need to sorry me. I need to crack for my pears. Alex, you sorry, but eat better in your graveyard. Alex, חד הלך לך לשלום, not your cabba, you not cabba. You are scam, a faker, don't care about the Laker. This is Spanish and for you in English. I'm rollicking Viva la France, and you demolish in your polo. This stupid idea about your motherhood, motherhood. Not my father, my lord, believing one and only, his one is cabba, and no one another replace him. But the language you want to tell you, still thief. Alexian, you kill me and waste my life like NBA 2K24 without prizes or trophies. You swing like real shit. Maybe I pay you for gas chowder. You lost to the gasolina Kalanos, kill you. Long time ago, you broken all of the coconut, all the trees falling down on you. Alexander Sarachuk, even my best AI robot laughing about you. It is fake, Ukrainian. For your belt, though, I pay you with taking on your head with my katana. I swallow your bullet, your cock is withering. You know how you look? You're a virgin Russia. So your family, sugar papa. Pay you stupid, even in Wikipedia, they all common. People know about all your faults. Your bluffs come out to anyone like your Venice blood. My women must be really strong. Kaba with me. You not, you out, out, go out. You're not my father. You fucking you. And I love my Kaba and not you. Finish you like hate rap. You're Billy Higgins. Even here in Canada, in the Europe, USA, Australia, in Holy Land. You're a lele land. La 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 land. You fuck. You stupid. You're my mother, you now. Ma. פרחס חלס, לך תמצוץ להרדים אתה מחבל עצים עם גב אס מחבלס לקרשים שדפקו לך משעשפים על הראש שלך יש צורה של צוק לא איתן בדיוק כמו הנגן הפוח שלך גם אתה התחלת עם בעיות הכל אסטרול המשופעות שלך ושלי אוהב הגרי זה מפוצץ אתכם כמו לבות של גייז ריים יפנים עדיין לא חלמו אני חשף עם כוח הגדי במה שלי אני עולה למעלה אשמי מלא נשק את קווה ואתה תנשק את היפן שלך רק במקרה הטוב אצלך על חסד עולה זה רק מבחירה לסבית תרמית רפית ממושה מאוסה נושא כמו מלפון החמוצה זה ברור שאתה בעד שירי פיקל הנזית וגם בעד החזר בעיף זה מרץ למדינה רק שלא תגמור וגם לאש פוזיים של סמים כמו ג'סטין בדבר גם אבא של אלקס חרד שופידרס וגם אח שלא נדרס חל רק לחרת הכס יהיה פה תקירה על סנדר המוקיון אוכל ריסים מקולקלים גם הקונסבר עליך לא פמצא הקבורה של מותך אתה קבבה מחבלה בכלל לא ראוי אותך אפילו בשקיעות של הכל לא סופרים מרסים דוארים סנגורים אורחי דינים יפויים גם ביום כיפור אף אחד לא רף עליך אולי בואו נשמיד את גגות ערפים שלך אתה תרטב כמו באוטו של גלגץ בגשם שמולני אתה איסטי וחרטטן וחד אתן באחמי של מחושן מסריח תגיד תודה שלא דרכתי על פריץ סטאדיס סטאדיס חזר, תל אללה, לשלום, אתה לא קבע, אתה רמאי מזויף, לא אכפת לך מה לקר, זה עונש בשבילך באנגלית, אמרו לו קינגו ויבה לפרנס, אתה הורס בפולו שלך את הטיפש הזה דייס, על הכאב של יואבא שלי, אדוני, מאמין, אחד רק הבא אחד, ואף אחד לא החליף אותו, באיזוס פה אתה רוצה, אני אומר לך, גנב אלכסיאן, אתה הורג אותי ומבזבז את החיים שלי כמו NBA, שתקה ופי אורך בלי פסות, החוליות, אתה מריח כמו חרא, אולי אני משלם לך מקלחת, הגס שלך הפסדת לבנזין, קלוס, הורגים אותך מזמן, לא מעודכן, קוקוס, כל העצים נופלים עליך, אלכסנדר, סקאצ'וק, אפילו רובוט ה-AI הטוב ביותר שלי, צוחק עליך, אתיסט מזויף, אוקראיני, לחגורה שלך, זרוק, אני משלם לך, אם לקחת רק את הראש שלך עם הקטנה שלי, אני בולע את הכדור שלך, זין שלך, זורע, עכשיו אתה נראה כמו רוסיה, בתולה, אז המשפחה שלך סוכר בה, במשלם של פידה, אפילו בוויקיפדיה, כל האנשים הפשוטים יודעים על כל פגמי אפור, הכפפות שלך יוצאות לכל אחד כמו דם אוניס שלך. אלא חזר, תללה לשלום, אתה לא קבל, לשלום, אתה לא קבל, מזויף, לא אכפת לך מריקר, זה עונש בשבילך באנגלית, אמרו לו קינגו ויבה פרנס, ואתה הורס בפולו שלך את הטיפש הזה דייס, על הכאב של יואבא שלי, אדוני, מאמין אחד, רק הבא אחד, ואף אף אחד לא יחליף אותו באיזו ספוע אתה רוצה, אני אומר לך, גנב ולקסיה, אתה עובר אותי נופע בנגוד.
הלא חיסרת על הלן השלום, אתה לא קבעת הרמיים מזויף, לא אכפת לך מלייקר, זה עונש בשבילך באנגלית, אמרו לו קינגו, ויבה לפרנס. ואתה הורס בפולו שלך את הטיפש הזה די סל, הכאב שלי לא אבא שלי, אדוני מאמין אחד רק אבא אחד ואף אחד לא יחליף אותו באיזו שפה אתה רוצה אני אומר לך הגנב ורקסיאן אתה הורג אותי ומבזבז את החיים שלי כמו NBA שטקק, KFU, B.O. בלי פרסות אחרויות אתה מריח כמו חרה אולי אני משלם לך למקלחת הגס שלך אבסדת לבנזין כנוס והוגים אותך מזמן לא מעודכן קוקוס כל העצים נופלים עליך על סנדרס חרצ'וק אפילו רובוט ה-AI הטוב ביותר שלי צוחק עליך הטיס מזויף אוקראיני לחגורה שלך זרוק אני משלם לך אם לקחת רק את הראש שלך עם הקטן השני אני בולע את הכדור שלך הזין שלך זורה עכשיו אתה נראה כמו רוסיה הבתולה אז המשפחה שלך סוכר בבא משלם שלא פידה אפילו בוויקיפדיה כל האנשים הפשוטים יודעים על כל פגמי יפו הכפות שלך יוצאות לכל אחד כמו ארכס חלס לך תמצוץ לארבי אתה מחבל עצים עם גס מחבל עץ לקרשים שדפקו לך מחשפים על הראש שלך יש צורה של צוק לא איתן בדיוק כמו ענד הנפוח שלך גם אתה התחלת עם בעיות הקולסטרול המשופעות שלך ושל יואב הגייזים פוצץ אתכם כמו לבות של גייז ריים יפנים עדיין לא חלמו על מחשף עם כוח הגדי ברמה שלי אני עולה למעלה השמה לנשק את קווה ואתה תנשק את הישבן שלך רק במקרה הטוב אצלך על כסה דולה זה רק מבחירה לסבית תרמית טראפית נמושה מעושה הנושא כמו מלפון החמוצה זה ברור שאתה בעד שירי ויקל הנזית וגם בעד החזרת ביס ומרץ למדינה רק שלא תגמור וגם לאשפוזיים של סמים כמו ג'סטין ביבר גם אבא של אלקס זכרת שוק פידרס וגם אח שלו נדרס חלס רק לחרטלקס יהיה פה דקירה אלכסנדר המוקיון אוכל גריסים מקולקלים גם הקון סבר עליך לוף עם צבא קבורה של מותך אתה קבב המחבלה בכלל לא ראוי אותך אפילו בשקיעות של אקו לא סופרים ארס סנדרים סנגורים עורכי דינים יפויים גם ביום כיפור אף אחד לא רף עליך אולי בואו נשמיד את גגות הרפים שלך אתה תרטף כמו באוטו של גלגץ בגשם שמולני את האיסטי וחרטה עליך סערת, לאללה הלשלום אתה לא קבע אתה רמי זויף, לא אכפת לך מייקר זה עונש משכה באנגלית אמרו לו קינג או ויבה לפרונס ואתה הורס בפולושך את הטיפש הזה דייס על הכאב שלי לא אבא שלי אדוני מאמין אחד רק אבא אחד ואף אחד לא יחליף אותו באיזו ספור אתה רוצה אני אומר לך גנב ולקסיאן אתה הורג אותי ומבזבז את החיים שלי כמו NBA שתי KK מואר לי פרסות אחויות אתה מריח כמו חרה אולי אני משלם לך על מקלחת הגש שלך נפסד אלה בנזין כנוס הורגים אותך מזמן לא מעודכן קוקוס כל העצים נופלים עליך אלכסנדר סארצ'וט שפילו רובוט ה-A הטוב ביותר שלי צוחק עליך הטיסט מזויף וגרני לחגורה שלך זזרוק אני משלם לך אם לקחת רק את הראש שלך עם הקטן השלי אני בולע את הכדור שלך הזין שלך זורע עכשיו אתה נראה כמו רוסיה הבתולה אז המשפחה שלך סוכר בבא משלם שלא פידה אפילו בויקיפדיה כל האנשים הפשוטים יודעים על כל פגמי עבור הכפפות שלך יוצאות לכל אחד כמו דמוני שלך כי אז המשפחה שלך סוכר בבא משלם שלא פידה אפילו בויקיפדיה הרכס חלס לך תמצוץ לערבי אתה מחבל עצים עם גבס מחבלס לקרשים שדפקו לך מקשפים על הראש שלך יש צורה של צוק לא איתן בדיוק, כמו ענד הנפוח שלך גם אתה התחלת עם בעיות הקולסטרול המשופעות שלך ושל יואבה הגזעים מפוצץ אתכם כמו לבות של גזרעים יפנים עדיין לא חלמו על מחשף עם כוח הגדיבר המשלי, אני עולה למעלה השמה לנשק את קווה ואתה תנשק את הישבן שלך רק במקרה הטוב אצלך על כסה דולה, זה רק מבחירה לסבית תרנית טראפית, נמושה מאוסה, נושא כמו מלפפון, החמוצה זה ברור שאתה בעד שירי פיקלה נזית וגם בעד, החזרת ביאבס ומרץ למדינה רק שלא תגמור בגמלה אשפוזיים של סמים כמו ג'סטין ביבר, גם אבא של אלכס זכרת שקפידרס וגם אח שלו נדרס חלס רק לחרטלקס יהיה פה דקירה אלכסנדר המוקיון אוכל גריסים מקולקלים גם הקונס בר עליך לוף עם צבאה קבורה של מותך אתה קבע מחבלה בכלל לא ראוי אותך אפילו בשקיעות של אקו לא סופרים ארס סנדרים סנגורים אורכי דינים יפויים גם ביום כיפור אף אחד לא רף עליך אולי בואו נשמיד את גגות הרעפים שלך אתה תרטב כמו באוטו של גלגץ בגשם שמאל אני את האיסטי וחרטטן וחרטטן בא עלי חולגן המלאז שלם עלי חולגן הנשק שלם עלי חולגן המלאז שלם
עליך הוא דעת עליים הרסעת על הלל שלא רתה לא קבעת רמי מזויף לא אכפת לך מלייקר זה עונש בשבילך באנגליקים עוביב על הפרנס ואתה הורס בפעולו שלך את הטיפש הזה דרסה על הכאב שלי לא אבא שלי אדוני מאמין חדרה קבעה אחד ואף אחד לא יחליף אותו באיזו סתפו אתה רוצה אני אומר לך גנב ולקסיאן אתה הורג אותי ומבזבז את החיים שלי כמו מי ישתה קייף לסף כי הוא סייר בלי פס או תחרויות אתה מריח מוחרה אולי אני משלם לך על מקלחת הגז שלך הפסדת לבנזין כאן לא סורגים אותך מזמן לא מעודכן פוקוס כל העצים נופלים עליך אלכסנדר סרצ'ו כפילו רובוט ל-AI הטוב ביותר שלי צוחק עליך תגיס מזויף אוקראיני לחגור השחזרו אני משלם לך אם לקחת רק את הראש שלך עם הקטן השלי אני בולע את הכדור שלך זין שלך זורע עכשיו אתה נראה כמו רוסיה בתולה אז המשפחה שלך סוכר בבן ושלם שלו פידה אפילו בוויקפדיה כל האנשים הפשוטים יודעים על כל פדמי יבוא הכפפות שלך יוצאות לכל אחד מודע חלס לך תמצוץ להרבי אתה מחבל עצים עם גבס מחבלס לקרשים שדפקו לך מכשפים על הראש שלך יש צורה של צוק לא איתן בדיוק כמו הנד הנפוח שלך גם אתה התחלת עם בעיות הקולסטרול המשופעות שלך ושל יואבה הגזים מפוצץ אתכם כמו להבות של גז ריים יפנים עדיין לא חלמו על מחשף עם כוח אגדי ברמה שלי אני עולה למעלה אשמי מה לנשק את קווה ואתה תנשק את הישבן שלך רק במקרה הטוב אצלך על חסד עולה זה רק מבחירה לסבית תרמית רפית נמושה מעושה נוסק כמו מלפון החמוצה זה ברור שאתה בעד שירי פיקל הנזית וגם בעד החזר דבס ומרץ למדינה רק שלא תגמור וגם לאש פה סיים של סמים כמו ג'סטין ביבר גם אבא של אלכס חרד צ'ק פידרס וגם אח שלו נדרס חלס רק לחרטלס יהיה פה דקירה אלכסנדר המוקיון אוכל דריסי מקולקל עם גם הקונסבר עליך לא פמצא בקבורה של מותך אתה קבב החבלה בכלל לא ראוי אותך אפילו בשקיעות של אקו לא סופרים מרס סנדרים סנגורים מורכי דינים יפויים גם ביום כיפור אף אחד לא רף עליך אולי בואו נשמיד את גגות הריפים שלך אתה תרטף כמו באוטו של גרי חלס לך תמצוץ להרדית המחבל עצים עם גבס מחבלס לקרשים שדפקו לך מכשפים על הראש שלך יש צורה של צוק לא איתן בדיוק כמו הנד הנפוח שלך גם אתה התחלת עם בעיות הקולסטרול המשופעות שלך ושל יואבה הגייזינג יפוצץ אתכם כמו לבות של גייז ריים יפנים עדיין לא חלמו על מחשף עם כוח אקדי ברמה שלי אני עולה למעלה השמיים עלי נשק את קווה ואתה תנשק את הישבן שלך במקרה הטוב אצלך החסד עולה זה רק מבחירה לסבית תרמית רפית נמושה מעושה נושא כמו מלאכון החמוצה זה ברור שאתה בעד שירי פיקל הנזית וגם בעד החזר בעיד ומרץ למדינה רק שלא תגמור בגם לאש פה זיים של סמים כמו ג'סטין דיבר גם אבא של אלכס חרד של פידרס וגם אח שלו נרגס חלס רק לך פרס יהיה פה דקירה אלכסנדר המוקיון אוכל גריסים מקולקלים גם הקונסדר עליך לא פומצה קבורה של מותך אתה קבע במחבלה בכלל לא ראוי אותך אפילו בשקיעות של אלכוהול לא סופרים הרס סנדרים סנגורים עורכי דינים יפויים אלף חזר, תל אללה, לשלום, אתה לא קבע, אתה רמאי מזויף, לא אכפת לך מלאכר, זה עונש בשבילך באנגלית, אמרו לו קינג אוביב על הפרנס, אתה הורס בפולו שלך את הטיפש הזה, דייס, על הכאב של יואבא שלי, אדוני, מאמין, אחד רק קבע אחד, ואף אחד לא החליף אותו, באיזוס פה אתה רוצה, אני אומר לך, גנב ולקסיאן, אתה הורג אותי ומבזבז את החיים שלי כמו NBA, שתקה ופי, אורך בלי פס או תחרויות, אתה מריח כמו חרא, אולי אני משלם לך מקלחת, הגס שלך הפסדת לבנזין, קלוס, הורגים אותך מזמן, לא מעודכן, קוקוס, כל העצים נופלים עליך, אלכסנדר, סקאצ'ו, כפילו, רובוט, ה-AI, הטוב ביותר שלי, צוחק עליך, הטיסט מזויף, אוקראיני, לחגורה שלך, זרוק, אני משלם לך, אם לקחת רק את הראש שלך עם הקטנה שלי, אני בולע את הכדור שלך, זין שלך, זורע, עכשיו אתה נראה כמו רוסיה, בתולה, אז המשפחה שלך סוכר בה, במשלם של פידה, אפילו בוויקפדיה, כל האנשים הפשוטים יודעים על כל פגמי אפור, הכפפות שלך יוצאות לכל אחד כמו דם אוניס שלך. אלך חזרת אל הלאה לשלום, אתה לא קבע, לשלום, אתה לא קבע, עם מזויף, לא אכפת לך מלאכר, זה עונש בשבילך באנגלית, אמרו לו קינג אוהבים בפרנס, ואתה הורס בפולו שלך את הטיפש הזה דייסה, על הכאב של יואבא שלי, אדוני, מאמין, אחד רק קבע אחד, ואף אחד לא יחליף אותו באיזו ספוע אתה רוצה, אני אומר לך, גנב ולקסיאן, אתה עובד אותי מפעד מאוד.